אוקיי, okay, אז בוקר טוב לכולם, היום בעצם נדבר על קלוקטרי סינתסיס, בעצם בנייה של רשת השעון, CTS בקיצור. אז איפה אנחנו בכל הסיפור הזה של ה-Design Flow שלנו? אז בואו נזכר, אנחנו עשינו בעצם את מה שנקרא Logic Synthesis, ויש לנו נטליסט של ה-Design שלנו בטכנולוגיית המטרה. אוקיי? Okay, ואז עברנו לפיזיקל דיזיין ובפיזיקל דיזיין physical אה, העברנו את עצמנו לדיזיין אימפורט, בנינו flow plan ועשינו פלייסמנט שזה נתן בעצם מיקום לכל שער ושער בנטליסט שלנו. אוקיי, okay, בכל השלבים האלה שעשינו לפני כן, גם הסינתזה, גם הפלייסמנט וכולי, אה, אנחנו בנינו טיימינג concerns וניסינו לעשות אופטימיזציה לפי הטיימינג timing concerns, ובדקנו סטטיק טיימינג אנליסיס, STA לפי הדברים האלה, אבל... Uh, עד עכשיו הקלוק בעצם היה אידיאלי, ובעצם בשלב הזה, ב-CTS, מה שמופיע פה בסגול, uh, אנחנו בעצם uh, נלך וניקח את כל אחד מהאלמנטים uh, uh, שמקבלים שעון, הפליפ-פלופים שלנו בעיקרון, רגיסטרים וכל uh, מיני דברים אחרים שמקבלים שעון, ואנחנו צריכים לתת להם uh, שעון אמיתי ולראות איך זה משפיע לנו על הדיזיין. כל זה נקרא... Cloud ריסנטיסיס. אז uh, השאלה היא, מה אם לעשות את זה באופן טריוויאלי? אז למה לא לקחת את הקלוק שלנו ופשוט uh, טוב לכוות uh, נט, כזה uh, שווה פוטנציאל לכל אחד מהרגיסטרים האלה? אוקיי? Okay, אז uh, יש פה המון בעיות, טיימינג, פאוור, אריה, סיגנל אינטגריטי וכולי, ואנחנו נדבר על כולם. אז בעצם הפרק הראשון שלנו של הדיבורים היום יהיה מה, מה קורה כשאנחנו בעצם צריכים לתת קלוק לכל אחד מהרגיסטרים האלה. אחרי זה נדבר על קלוקט רציבוריון, איך עושים את זה, איך עשו את זה בכל מיני מערכות רציניות ומפורסמות מהעבר. בהמשך נדבר על איך אנחנו, אנחנו עושים קלוקטריסנטיסיס בכלים שלנו ואת הפרק האחרון אני לא אעשה השנה, אולי בהמשך כל מיני דברים נוספים. אוקיי, okay, אז uh, implications on timing בעצם, איך uh, ה-clap tree משפיע עלינו על הטיימינג של הדיזיין. אז בואו ניזכר בטיימינג קונסטריט שלנו, שאני מקווה שאתם שולטים בהם היטב. אז יש לנו את ה-launch clock פה ואת ה-capture path clock פה, זה ה-flip-flop הראשון שלנו, יש לנו את ה-ISI שהוא ענן לוגי, ויש לנו את ה-flip-flop השני, ה-launch clock זה ה-clap שמגיע ל-flip-flop הראשון, uh, זה ה-capture clock מגיע ל-flip-flop השני, ובגלל... Uh, ענייני שעון שנדבר עליהם הרבה עכשיו, נכנס לנו סקיו וג'יטר. אוקיי, אז מבחינת Max-Delay ראינו שבעצם אנחנו לקחנו את הזמן המחזור הזה שנקרא T, אוקיי, הוא היה צריך להיות גדול מ tcq פלוס T-Logic פלוס T-Setup, הוספנו איזשהו מרג'ן וכמובן הוספנו סקיו בין הדברים ואנחנו נראה, נראה את זה בפרוטרוט בהמשך. מבחינת מין-Delay אז uh, כאן אנחנו מדברים על אותו uh, edge של השעון, uh, ולכן uh, מה שאנחנו צריכים לראות שהדבר שה הזה, ה tcq פלוס ה-T-Logic, מינוס איזשהו מרג'ן שאנחנו יכולים להוסיף, uh, הוא צריך להיות יותר גדול מה-hold קונסטרנט של הפליפ-פלופ השני, פלוס uh, אותו סקיו uh, שהולך לנו בין השעונים. אז זה ראינו ואנחנו מכירים. Um, וניכנס uh, עכשיו קצת יותר לפרמטרים האלה של השעון ומאיפה uh, הם מגיעים ואיך הם משפיעים עלינו. אז מבחינת סקיו, הגדרנו כבר בעבר, שסקיו זה ההפרש uh, בין ה arrival Times של ה-Clock uh, ברגיסטר ה launch לרגיסטר regיסטר ה-Capture שלנו, אוקיי? בעצם הרגיסטר הראשון מתי שה, uh, קלוק, uh, שהשעון מגיע עד לרגיסטר השני. זה ה-claw scale. Jitter, מושג אחר, הוא בעצם מה ההבדל שלנו בזמן הגעת השעון בין סייקלים שונים של השעון הזה, וזה דברים שיכולים להשתנות לאורך זמן, לגדול, לקטון, זה יכול להיות רנדומלי וכדומה. Slue, או Transition Time, זה בעצם ה-T-Rise וה-T-Fall של הסיגנל של ה-claw. כמו טרנזישן אחר, אבל זה יהיה לנו פרמטר מאוד חשוב. ו-insertion delay, אני לא בטוח שהזכרתי את זה יותר מדי עד עכשיו, אבל הוא עוד פרמטר חשוב. זה בעצם הזמן מהמקור של השעון עד שהוא מגיע בעצם אה, ל לכל פליפ-פלופ. אם ה-Q שלנו הוא 0, אז ה-insertion delay אה, שווה. הרבה פעמים אנחנו מדברים על insertion delay כאיזשהו average, איזשהו ממוצע של ה-insertion delay אה, של כל הדיזיין. טוב, אז מאיפה קלוקסקיו וג'יטר מגיעים? זה דבר חשוב להסתכל על זה, זה, זה קודם כל מתחיל מיצירת השעון, זה יכול להיות למשל PLL, פייסד לוק לופ, או זה יכול להיות מקריסטל שבא מחוץ לצ'יפ, זה יכול להיות מאיזשהו קלוק דיווידר, זה יכול להיות מכל מיני דברים אחרים, DLLים, FLLים וכולי, אני לא אדבר יותר מדי על כל הדברים האלה של איך מייצרים שעון. הסמסטר, יכול להיות שבעתיד כן, זה ב additional Subjects שאמרתי לכם שאני לא אתייחס אליהם. אבל בכל מקרה, מן הסתם יכול להיות Jitter שנוצר מהג'נרציה מהגנר... של הקלוק. זאת אומרת, לא בטוח, ש... או בטוח שלא, כל זמן מחזור בדיוק שווה לקודמו. אוקיי, okay, ואז יש לנו את ה-Clock Distribution Network, שזה כל מיני פאפרים או דרייברים, או דרייבר ענק שמביא לנו את הקלוק הראשוני שלנו, ואז Uh, הוא עובר לכל פליפ-פלופ ופליפ-פלופ, יש כאלה גלובליים, יש כאלה לוקאליים uh, וכדומה. והדברים האלה, אז כמובן שמספר הבאפרים uh, בין כל, שמג... שמגיע בעצם לכל פליפ-פלופ ופליפ-פלופ, זה יכול ליצור לנו סקיו. Uh, ה-Variation uh, בין ה שיש לנו uh, בתוך, ה, uh, בתוך הבאפרים האלה גם יכול להוביל לנו לסקיו. ה-Wire-Length והגדלים השונים של ה-Wireים פה וה-Variation בייצור בין ה-Wireים ובין צ'יפים שונים והכל יכול ליצור לנו סקיו. Uh, Cappling, uh, זאת אומרת uh, צימוד בין ויירים uh, uh, שונים ונטים שונים יכול לגרום לנו uh, גם כן לסקיו והבדלים בין ה-Loads. Uh, כמובן שכל uh, מיני דברים שיכולים לגרום לנו גם כן לג'יטר בזה, uh, זה שינויים כמו שינויי טמפרטורה או שינויים ב-power supply uh, שיכול להשתנות uh, בגלל כל מיני uh, רעשים ודברים אחרים, uh, אלה יכולים בעיקר לגרום לנו לג'יטר. אז יש לנו הרבה מקומות שסקיו וג'יטר יכולים להגיע מהם uh, בתוך הדיזיין שלנו, ואם מסתכלים על uh, איזשהו ניתוח uh, די ישן, אבל... ניתוח מייצג, זה מראה לנו מאיפה מגיע בעצם ה-sq וה-gitter, אז יש לנו מ בין devices, מ בין ה-supply voltages שמגיעים לכל gate ו-gate, מ בין ה-load שרואה כל ענף ב- clock tree, ומ שרואים בצד אחד לעומת הצד השני של ה אני לא יודע אם הדבר הזה בדיוק תופס היום, גם זה היה מקרה ספציפי של איזשהו צ'יפ של אינטל, אבל אפשר לראות בגדול. שכל הדברים האלה בהחלט משפיעים לנו על ה-SQ וה-GITR ועל איכות השעון. אוקיי, אז אם יש לנו את ה-SQ ואת ה בואו נראה איך זה נכנס לנו בעצם לתוך הטיימינג. אז יש לנו את ה-Longe-Clock שלנו, שיש לו את ה-SQ ואת ה שנכנסים פה לתוך, ה... לתוך המשולש החמוד הזה. ה-Capture Clock עם positive-SQ, מה אנחנו רואים? ה-Capture הקפ... Clock, השעון שמגיע לפה, הוא דחוי לעומת השעון שנמצא פה. אם אני לוקח לצורך העניין 50% זמן עלייה, לוקח את ההפרש ביניהם, ובגלל שהcapture clock הגיע מאוחר יותר זה פוזיטיב סקיו, אני יכול לקחת כנ"ל שעון שהגיע יותר מוקדם לקפצ'ר, וכשהוא הגיע יותר מוקדם משעון הרפרנס שלנו, או שעון ה שלנו, זה נקרא negative skew. אוקיי? צריך להוסיף על זה את הג'יטר, שזה בעצם ה-uncertainty. הרנדומליות שסביב איפה בדיוק מופיע בזמן אותו אדג' של השעון, זה נקרא ג'יטר וצריך להלביש את זה על כל, כל השעונים, בדרך כלל לוקחים איזשהו מספר כמו 10% או 5% או משהו בסגנון הזה ומכניסים את זה בתור קלוק אנסרטנטי ב-SDC אבל לפעמים גם אפשר למדוד ג'יטר בצורה יותר מדויקת הרבה פעמים בגלל שזה תהליכים רנדומליים וממוצע על גבי הרבה צ'יפים נותנים איזשהו מספר אה, וזהו. אוקיי, אז בואו נראה מה בעצם זה עושה לנו. אז עכשיו יש לנו את הלונג' קלוק שלנו, אה, ואם אני מסתכל על מקס delay, מה קורה? עכשיו ה-launch clock במצב הכי גרוע יוצא אחרי ג'יטר כזה שגרם לשעון לצאת מאוחר יותר, והוא מגיע אה, לcapture קלוק בעצם, ג'יטר uh, מוקדם, כי יכול להיות שסייקל אחד uh, יצא פה והסייקל השני הגיע פה, ולכן מה קורה לנו? Uh, במקס דיליי uh, הזמן מחזור, שזה צד שמאל פה של המשוואה, זה נהיה אותו T, פלוס אומנם um, ההפרש, הפוזיטיב סקיו הזה בין השעונים, אבל מינוס גם הג'יטר שמופיע מפה וגם הג'יטר שמופיע מפה, אז זה שני דלתא ג'יטר. ואם יש לנו negative skew אז כמובן שזה עוד יותר גרוע כי לא רק שהתקצר לנו הזמן מחזור בגלל שני הג'יטרים אלא גם ה- skew בין, בין השעונים האלה קיצר את הזמן מחזור והזמן מחזור שלנו במקרה של negative skew נהיה ממש קטן. איך זה משפיע לנו על מין דיליי? אז שימו לב, במין דיליי יש מצב מעניין וזה תלוי את מי שואלים. בגדול, skew מה שהוא עושה אם יש לנו בעצם פוזיטיב סקיו, זה אומר שיש uh, יותר סיכוי שהדאטה עברה פה בזמן הזה, אז זה פוגע בנו, לעומת זאת בנגטיב סקיו כמעט uh, אין סיכוי שהדאטה עברה בזמן uh, שלילי, של לקפצ'ר קלוק אז זה עזר לנו, ובהתייחסות um, לג'יטר זו שאלה, יש כאלה שאומרים אוקיי קחו שני דלתה ג'יטר, קחו דלתה ג'יטר וכולי, אבל בגדול Um, בלי להתייחס לזה שהנקודה שה, uh, uh, הזאת והנקודה הזאת כן סובלים קצת מג'יטר שונה בגלל שינויים uh, לוקאליים בתוך הבאפרים שמגיעים אליהם, אבל בגדול uh, לפחות uh, רוב הג'יטר נעשה מהקלוק ג'נריישן ואולי מהגלובל קלוקס מה וזה uh, זהה גם ללונג' uh, כאילו, קלוק וגם לקפצ'ר קלוק כי הם יצאו באותו... Uh, זמן מחזור, אז אני לדעתי לא צריך להוסיף פה ג'יטר בבדיקות הולד. אבל זה שוב תלוי במתודולוגיה. אוקיי, מה עם פאוור? אז הסתכלנו על טיימינג, עכשיו בואו נראה איך הקלוק משפיע לנו על פאוור, אז uh, כשהסתכלנו על דיינמיק פאוור, אז כמובן שזה היה fc vdd בריבוע, והc הזה, הc effective הזה, מה זה היה? זה היה alpha או activity factor כפול uh, total uh, c של ה-design כמה בעצם קיבול תיגלנו בזמן מחזור. שזה אפשר לחלק את זה גם כן ל-Ectivity Factor של הקלוק, כפול ה-C של הקלוק, clock ו-Ectivity Factor של כל השאר לעומת ה-C... של... לקיבול של השאר, וה-Ectivity Factor של כל שאר ושאר הוא מאוד נמוך. יש כאלה שאומרים 10%, יש כאלה שנדמה לי שה-Default בכלים של קיידנס הוא אפילו 2%. לעומת זאת ה-Ectivity Factor של הקלוק הוא בעצם... 100% אלא אם כן יש לנו קלוק גייטינג אבל בגדול הוא 100% כל eh, מחזור ומחזור השעון עולה ויורד. אוקיי okay. eh, והקיבול הזה, השיא קלוק הזה הוא בנוי מהקלוק ג'נריישן זאת אומרת ה-PLL, clock dividers וכל מיני כאלה יש להם eh, קיבול שמתגל, יש לנו clock elements כל מיני באפרים, מוקסים, clock gates וכולי שמתגלים, יש לנו ויירים כמובן Eh, שנדחפים על ידי החבר'ה האלה ויש לנו את הלואוד של ה-sequential elements בעצם הקיבול כניסה eh, של הפליפ פלופים וה-IPs או ווטאבר שיש להם נקודת שעון. אוקיי, המסקנה מזה שרשת הקלוק הוא ענקי ולכן הקלוק צורך הרבה מאוד מכלל ההספק של הצ'יפ. עכשיו, כמובן שזה מאוד תלוי לכל דיזיין ודיזיין, אבל יש פה סוג של pie chart שאפשר למצוא, שמראה כמה לוקח שעון לעומת שער הדיזיין. מאוד מאוד תלוי סיסטם, זה מאוד לא גנרלי, לא כללי הדבר הזה, אבל במקרה הזה השעון לקח 40% מההספק הכללי של מיקרופרוססור מסוים, אז, אז זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, okay. uh, הנושא הבא שהשעון משפיע עליו זה מה שנקרא signal אינטגריטי או SI, אוקיי, okay. signal אינטגריטי זה אומר כמה ה, uh, הסיגנל הזה של השעון הוא איכותי בעצם. אוקיי, okay. אז uh, ברור לנו שהשעון חייב uh, להיות מאוד רובסט, מאוד איכותי ומאוד טוב, למה? קודם כל רעש על ה-clock network במקרה הגרוע יכול לגרום לנו לעלייה וירידה לגליץ' כזה של השעון, זה עוד clock edge שלא בנינו עליו. וזה דבר הרסני ביותר, אסור שדבר כזה יקרה, זה פשוט יהרוס לנו את כל הלוגיקה. אוקיי, ובטח את ה sta אבל גם אם יש לנו קפלינג נמוך, זאת אומרת שלא יגרום לנו לאיזשהו נויז ממש שיגרום לגליץ' מלא על השעון, זה עדיין יכול לגרום לזה שהסיגנל הואט או הואץ. ושני הדברים האלה הם גם לא טובים, כי הם יכולים לשנות לנו את בדיקת ה-STA, אז אולי צריך להוסיף עוד מרג'ן למשל, בדלתא מרג'ן שמה, ובלי קשר, אם ה-Clock Edge שלנו הוא לא יפה וטוב וכולי, אז הרגיסטר כפי שאפיינו אותו ובדקנו שוב פעם את כל ה-STA שלנו לפי זה, זה כבר המודל שנתנו לא מדויק, אם, אם אין לנו איזושהי עלייה נורמלית של השעון. אוקיי, okay, אז זה בעצם מדבר על ה-sleurate או ה-transition time של הקלוקים, אז אם יש לנו קלוק שהוא נע לאט, שיש לו slow rate קטן ויש לו transition ארוך, זה אומר שיש לו דרייבר חלש, דרייבר חלש אומר שהוא פגיע, אפשר להכניס לו רעש, אז זה דבר לא טוב. דבר שני, אם יש לנו slow rate לא טוב, זה גורם לי t cq T-setup ו-T-hold להיות גרורים, אולי לצאת מהטבלה ולא להיות מדויקים, שזה כמובן לא טוב. לעומת זאת, אם נלך על uh, סלו רייט מהיר מדי, או transition uh, קצר מדי, מה, מה זה אומר? קודם כל, זה כנראה שדחפנו את הדיזיין שלנו יותר מדי, וזה יעלה לנו בפאור power area וכולי, וחוץ מזה, השעון הזה שכל הזמן עולה ויורד, Eh, בצורה מאוד חזקה, עם דרייבר מאוד חזק, הוא אגרסור מאוד גדול לסיגנלים אחרים, כלומר הוא יכול לגרום לנויז על סיגנלים אחרים, אולי לא סיגנל של שעון, אבל סיגנלים אחרים בהחלט, וגם את זה אנחנו לא רוצים. אז eh, אנחנו בגדול לא רוצים eh, שיה, eh, שיהיו דרייברים שהם unbalanced, eh, אנחנו רוצים שהכל יהיה פה על זמני עלייה וירידה מאוד eh, שווים, אז eh, כדאי לשמור על T-Rise ו-T-Fall בין 10-20% מה-Clock period ולשמור על כמה שיותר עליות וירידות מאוזנות כדי להקטין את ה הנושא הבא שהקלוק משפיע עליו זה על שטח. כמובן, שוב פעם להזכיר לכם שהקלוק נטוורק Network כולל את הגנרטורים של הקלוק, את האלמנטים על הקלוק ואת הוויירים של הקלוק, וכל אלה שווי ערך ל... שטח סיליקון יקר ערך, ה-PLL יכול להיות מאוד גדול, clock buffers אנחנו מפזרים בכל הדי, בכל מקום והוויירים כמובן הם לוקחים לנו הרבה מאוד מהמשאבי הראוט שלנו ונוסעים לסיגנלים אחרים להיות מחוותים, אוקיי? אז מתוך כל הדברים האלה הכי גרוע באמת זה routing resources בעיקר כפי שנראה בהמשך שאנחנו גם לפעמים מגינים על השעון עם שילדים וכל מיני דברים כאלה. אם לוקחים דוגמה, זה האיתניום של אינטל, שזה פרוססור שהגרסאות השונות שלו היו מאוד מפורסמות מכל מיני design issues שהוכנסו אליהם, אז 4% מהרוטינג במטאל 4 ומטאל 5 היו לצורך קלוקים, שזה די הרבה. וכמובן שמה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים RC, נמוך כמה שיותר כדי שיהיה לנו טרנזישנים אה, מהירים ולא נצרוך אה, הרבה פאוור ולכן אה, שווה להשתמש במטאלים גבוהים, רחבים וגבוהים אה, זה אה, פחות קיבול, רחבים זה פחות ה אה, רזיסטנס, אה, אוקיי, ואנחנו אה, בסופו של דבר צריכים להביא את השעון הזה לכל פליפ פלופ ולכל אה, אלמנט שמקבל קלוק, זה אומר שאנחנו צריכים לפזר את השעון הזה אה, בכל הצ'יפ וכדי, uh, אם אנחנו מחוותים ב-High Metals, מה שזה אומר, אנחנו צריכים לרדת ב-VIA uh, למטה כדי להגיע בסופו של דבר לרגיסטרים שמקבלים אותם. אתם יכולים לראות פה איזושהי דוגמה של קלוק טרי שבנוי עם כל הענפים הקטנים שלו שצריכים להגיע לכל רגיסטר ורגיסטר וכל ה-20 20 טוב, אז זה היה בגדול uh, מה, איך הקלוק הזה משפיע לנו על הדיזיין ברגע שאנחנו מתחילים לייצר אותו. עכשיו בואו נדבר על איך אנחנו אה, ניגש לבעצם חלוקת השעון לכל ה... לכל הדיזיין שלנו. אז הבעיה שלנו בקלוקינג זה שיש לנו סינקים, אוקיי? סינק זה נקודת קצה של השעון, יש לנו אין סינקים כאלה, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים להביא את השעון הזה לכל הסינקים האלה, תוך כדי שהסקיו לא עובר איזשהו מקסימום, אוקיי? הדיליי לא עובר מהרוט של השעון עד לרגיסטרים האלה לא עובר איזה מקסימום, שהוויירליינקס כמה שיותר קטן, כי זה צורך לנו כמובן גם הספק וגם ראוטינג ריסורסס, ואין לנו נויז וקפלינג ביניהם. בלי להסתכל על שני הסעיפים האחרונים, המטרות בדרך כלל שאנחנו מסתכלים עליהם שאנחנו בונים קלוק זה קודם כל לעשות סקיו כמה שיותר קטן, ושתיים, להגיע ל-insertion delay כמה שיותר קטן. שאלה, למה ה-insertion delay יותר קטן? אז קודם כל, ככל שה-insertion delay יותר גדול, זה אומר שיש יותר variation בין, בתוך ה-crop distribution network, זה מעלה g'תר, מעלה sq, מעלה sq בדרך כלל. מעלה את ה... בעצם את צריכת ההספק וכדומה, ואת uh, כמויות השטח שאנחנו תופסים, אבל בלי קשר לזה, יכול להיות לזה אימפליקציות על, uh, על uh, תקשורת עם בלוקים אחרים, שעכשיו uh, השעון, אם יש לו אינסטרישן דיליי מאוד uh, גדול, אז הוא דחוי לעומת uh, דברים אחרים, ו ו וצריך לטפל בזה גם אצל uh, החבר'ה האחרים, נדבר על זה ונראה את זה בהמשך. אוקיי, okay, אז מה האתגר הגדול שלנו? זה, אנחנו צריכים לעשות סינכרוניזציה בין מיליונים, אולי מיליארדים של אלמנטים שונים ובודדים בסביבות העשרה או כמה עשרות פיקו-סקנדס הבדל, אנחנו צריכים להביא לכולם את אותו השעון הזה, המרחקים יכולים להיות סנטימטרים, ממש סנטימטרים של חיווט, אוקיי? Um, וזאת אומרת יש איזו סינכרוניזציה של 10 בחמישית בין הסקיו לבין המרחק שזה מטורף um, ורק שתבינו um, שאור נע פחות מסנטימטר בעשרה פיקוסקנדס זאת אומרת uh, בסופו של דבר אנחנו צריכים uh, לסכם כאילו את, את המטרה שלנו את ה... את ה צ'אלנג שלנו, אנחנו קוראים לזה uh, clock-tree constraints, או לפעמים, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, קוראים לזה design rule violations, או DRVs. יש לנו ארבעה uh, דברים שכדאי uh, לשים לב אליהם, אולי נוסיף פה עוד יותר, נוריד קצת בהמשך. יש לנו את המקסימום טרנזישן של, uh, של ה הקלוקנטס, אסור שהטרנזישן יהיה uh, uh, קטן מדי. יש לנו את המקסימום load capacitance, זאת אומרת כמה קיבול של כל חוט. Uh, להגיד את האמת, שני הדברים האלה הם חיים בד בבד, כי בדרך כלל אם יש Load Cup גדול אז הטרנזישן יהיה גרוע, אבל הכלי רואה את שני התנאים האלה ומחליט את מי הוא מתקן קודם. כנ"ל, Fun Out, אז גם Fun Out ו-Lode כנראה הם מאוד חיים ביחד, אז שלושת הדברים האלה הם לא independent אחד מהשני, אבל בודקים את כולם, ומקסימום mxmum buffer Levels בעצם כמה רמות ביפור. אנחנו מאפשרים בתוך ה שלנו. לפעמים אין לנו ברירה, רק אנחנו מנסים לעמוד ב-constraints האלה, בדומה לזה שאולי תדר שעון היינו רוצים שיהיה כמה שיותר מהר, אבל בסוף אנחנו גם רוצים לעשות לוגיקה, אז בסוף אנחנו רוצים לחלק פה את השעון להרבה מאוד סינקים, ולפעמים נצטרך להגיע למקסימום buffer levels יותר גבוה, או insertion delay יותר גבוה ממה שהתכוונו. אוקיי, okay, אז בואו נראה איך הטכנולוגיה משפיעה על הדברים האלה. אז קודם כל מבחינת טיימינג, כל הזמן אנחנו רוצים להעלות את התדר של השעון, וזה אומר שאנחנו צריכים סקיו יותר קטן, כי אנחנו רוצים שזה לא יהיה יותר מדי אחוז מתדר השעון הכולל, אוקיי? Okay? מה עוד? זה אומר גם שאנחנו צריכים שהטרנזישנז על הקלוק יהיו יותר מהירים, אוקיי? Okay? אם הקלוק שלנו היה מאוד איטי, אז אולי לא היה אכפת לנו מהסלו-ריט אבל... שהוא יותר מהיר, כדי שזה גם יהיה טוב, ג'יטר. אז זו שאלה טובה, אז PLL בעיקרון, שבדרך כלל זה הגנרטור של הקלוק שלנו, הוא בדרך כלל משתפר, אבל יש כל מיני מקורות אחרים של רעש, למשל ה-Power Supply Noise הרבה יותר חשוב, כי ה-Power Supply שלנו יותר נהיה יותר נמוך, ויש לנו ממש גרדיאנטים בטמפרטורה לאורך הצ'יפ, שנובעים מזה שחלקים מסוימים... עובדים יותר וחלקים אחרים עובדים פחות וכו'. אוקיי, יש לנו חומרי אינטרקונקט חדשים. כשעברנו לקופר, זה הוריד את ה-RC וזה נתן לנו סלוי יותר טוב ואפשר לנו להגיע לסקיו יותר טוב כי אפשר לנוע יותר מהר בתוך המוליכים האלה, אפשר לראות פה גרף מאוד ישן שהראה מה היה בלומינים אינטרקונקט. גם, גם ה-sq וגם ה-gitter זה בעצם ה-distribution, ה-sq זה דרך התוחלת, שניהם השתפרו כשעברנו לקופר. אוקיי, לוקיי לא דיאלקטריקס, מי שזוכר או לא, זה החומר שמפריד בעצם בין המוליכים, זה כבר לא אוקסייד, זה כל מיני חומרים אחרים שיש להם מקדם קיבול יותר נמוך, וזה טוב גם כן כי זה מוריד את ה-clock power. ומוריד את ה-C מתוך ה-RC בעצם, שזה משפר לנו גם את ה-SQ ואת ה-SLU, גם יכול להוריד לנו בעצם את הכיבולי צימוד שהם גורמים לנויז אוקיי, מבחינת פאוור, אז אם אנחנו לוקחים דיזיין שיש לו המון המון פייפים, זה אומר שיש יותר רגיסטרים, וזה אומר שיש יותר דברים שאנחנו צריכים לכוות אליהם את השעון, שצורכים... ספק שזה מסבך לנו את הסקיו בלנסינג וכדומה. יש לנו צ'יפים שגדלים, והצ'יפים גם כן בדרך כלל גדלים בצורה כזו או אחרת, זה אומר שאנחנו צריכים וויירים יותר ארוכים, שיגיעו לכל הדי, והקומפלקסיטי כמובן שהוא עולה, זה אומר שיש לנו יותר פונקציונליות, יותר דווייסים בצ'יפ, יותר דברים שצריכים לקבל שעון, זה מסבך לנו את החיים. ודבר אחרון, מי שפעם אה, היו משתמשים בלוגיקה דינמית כדי להגיע לביצועים אה, מאוד גבוהים, קצת ירדו מזה היום, אבל אה, בהחלט זה מסבך לנו בהרבה את ה-distribution אה, של השעון. אוקיי, אז איך פותרים את הבעיה הזאת? יש שלוש אה, גישות אה, בגדול. נדבר על עוד כמה ונדבר על עוד כמה, אבל בגדול אפשר לדבר על שלושת אלה. אז קודם כל, הגישה הבסיסית זה clock-tree, אני לוקח דרייבר, אני מחלק אותו לכמה תתי דרייברים שהם מחולקים לכמה תתי דרייברים וכולי וכולי, עד שאני מגיע בסופו של דבר לרגיסטרים שלי. אוקיי? יש גישה הרבה יותר אגרסיבית שנקראת clock mesh. ב- clock בעצם אני שם פה איזשהו גריד, אוקיי? גריד של uh, חוטים שבעצם יש פה באמת אזור אקווי פוטנשל uh, מעל כל uh, הצ'יפ או מעל כל האזור שאני רוצה לתת את, את הגריד. אני בונה איזשהו טריק כדי להביא uh, לכל לכ מיני נקודות בתוך המש הזה את הסיגנל שלי אבל אז הדיסטריבוציה היא מאוד מאוד אחידה ואני יכול לבוא ופשוט לעשות טאפ ולהתחבר uh, לנט הזה הגדול אוקיי, okay, ויש לנו uh, גישה מעין uh, ביניים שנקראת clock spines, ששם אני מכוות בעצם uh, לכמה מקומות uh, בצ'יפ, אני מכוות איזשהו uh, um, טראנק כזה גדול של קלוק, uh, שהוא מחולק בסופו של דבר ללא כל clock tree כזה. אוקיי, okay, אז נ, נראה איפה השתמשו בכל הדברים האלה ומה uh, טוב ורע בהם. אז clock tree, uh, אם ת, תחשבו על זה בצורה נאיבית, אז אפשר פשוט לבוא ולחבט את קו השעון שלנו לכל אחד ואחד מהפליפ-פלופים שלנו בנפרד, ורק לעשות כל מיני תנועות בתוך הנט הזה כדי להביא אותם לאותו כמות של RC. אבל זה אומר שיהיה לנו חוטים מאוד ארוכים שהם סתם מבזבזים הספק. ויהיו פה המון חוטים מסובכים, אני לא יודע אם נצליח לכבד בכלל את זה, יהיה הרבה בעיות של סיגנל אינטגרטיבי, קפלינג וכדומה. אז זה לא באמת דרך טובה, הרבה יותר טוב לחלק את זה לטרי, אוקיי? בטרי הזה יש לנו נטים קצרים, נטים קצרים אומר ל-RC נמוך על כל נט, כל באפר הוא בעצם... מחזק את, ה, את הסיגנל, מחדש אותו וכדומה, נותן לנו סלו רייטס הרבה יותר טובים על כל, על כל רמה של העץ, אוקיי? זה בסופו של דבר, כפי שראינו, שהלנקס של הווייר הוא מאוד מעלה את הדיליי שלו, אז פה יש לנו דברים קצרים, אנחנו יכולים בצורה כזאת להקטין את הדיליי הכללי, את ה-insertion-delay הכללי להגיע. וכנראה uh, שבסופו של דבר זה גם פחות uh, קיבול, uh, קיבול בסופו של דבר וזה מחוסך לנו פער. זאת אומרת, ברור שאנחנו לא עושים דבר כזה ואנחנו הולכים יותר על איזושהי uh, גרסה היררכית של איזשהו עץ. אוקיי, okay. okay. אז איך בעצם בונים קלוקטרי? אז הגישה המפורסמת uh, והכי כאילו נאיבית גם כן, זה לבנות h-tree. אז כפי שאתם רואים את האות h פה מופיעה הרבה פעמים. אז מה, מה קורה? אנחנו לוקחים דרייבר אחד גדול, שהוא מביא את השעון לאמצע הצ'יפ או משהו כזה, ואז אנחנו מחלקים אותו, הוא הולך לארבעה דרייברים, גם כן גדולים, הם, כל אחד מהם מתחלק לעוד ארבעה דרייברים, מתחלק לעוד ארבעה דרייברים וכולי וכולי וכולי, וכו', עד שאנחנו מגיעים אה, לליבס אה, שלנו, לסינקס שלנו, ויכולים לתת את השעון. ומה שקורה פה, אנחנו רואים שכל חוט כזה הוא ממש... מאוזן וכל דרייבר הוא אותו דרייבר, אז ה-RC הוא שווה, שווה ערך לכל נקודת קצה, הדבר הזה נקרא H3, uh, וזה uh, גישה מאוד מפורסמת. הבעיה שזה מאוד קשה לעשות את זה, uh, משהו קצת יותר ריאליסטי, זה מה שנקרא TAPERED H3, שאנחנו לוקחים את ה... Uh, ככל שאנחנו יותר מוקדמים בתוך העץ שלנו, אנחנו לוקחים uh, חוטים יותר עבים וגדולים עם דרייברים יותר גדולים, והולכים ו... Uh, ומקטינים אותם לאורך הדרך עד שאנחנו מגיעים בעצם לשלב הסופי ומחלקים אותם, אבל גם זה לא באמת אפשרי כי תזכרו שהצ'יפ שלנו זה לא פיזור אחיד של גייטים ובטח לא של פליפ פלופים בכל מקום ויש לנו IP וכולי, אז הדבר הזה באמת רק עובד אם יש לנו אזור שהוא ממש, יש לנו פיזור אחיד מאוד של כל האלמנטים שלנו בכל מקום. אז מה שתכלס עושים זה קלוגטריסינטסיס, שזה בגדול אותה גישה, אנחנו רוצים להביא אה, אה, את אותו עץ או את אותו סגנון של RC לכל מקום, אבל הוא עובד על צורה יותר יוריסטית של לנסות אה, להביא את זה עם, עם אותו מספר של לבלים ופחות או יותר אותם אה, קיבולים בכל לבל, עד שאנחנו מגיעים לכל אחד מהאלמנטים שלנו בסוף, מנסים לבנות אותו בצורה מאוזנת, אבל... אה, אבל אי אפשר באמת בדרך כלל ל-H3. Uh, אנחנו נראה כמה דוגמאות שהיו בעבר. אז PC ב PC ב-2002, IBM הציגו ממש H3 uh, שהם עשו כדי לנסות uh, להקטין את ה-SQ, uh, ובאיתניום 2, uh, זה גם uh, תמונה מאחד מספרי הלימוד, uh, uh, אפשר לראות שיש פה איזשהו סוג של Hים, אבל זה לא באמת יוצא H3 בסופו של דבר, לא uh, no H3 קלאסי. אבל באמת הייתה בעיה כזאת שהחליטו שרוצים להגיע לסקיו באמת אפס, ראו ש-H3 הוא לא באמת יכול לקרות בגלל שאין לנו פיזור כזה אחיד של כל האלמנטים שלנו, וכדי ללכת הרבה יותר אגרסיבי ולרדת לסקיו נמוך, הם הציעו את clock mesh הזה או את הקלוק גריד. אוקיי, okay, אז בונים ממש grid כזה, את הגריד הזה אנחנו דוחפים אותו עם דרייבר שמגיע להרבה מקומות. בתוך הבונים בעצם h3, ואין שום בעיה עכשיו לבנות h3, כי יש פה ביזור אחיד בעצם של ה הזה לכל מיני נקודות בתוך ה-3, ואז אם יש לנו איזשהו buffer, הוא בסך הכל צריך להתחבר לגריד השווה פוטנציאל הזה בצורה לוקאלית, והוא מקבל את הקלוק שלו עם 0 סקיו לעומת כל השאר. אוקיי, אז ברור לנו שמבחינת יתרונות, הדבר הזה הוא, הוא מצוין מבחינת סקיו. הגריד דנסיטי, המרחק בין הוויירים הוא קובע את הסקיו, כי כל שאר הש, ההבדלים ב-RC זה רק בעצם המרחק מ, אה, מהגריד עצמו עד לאלמנטים שנמצאים אה, מתחתיו. אה, לא צריך לעשות חיווט מיוחד לקלוק סיגנלס כי הם נמצאים אה, לכל, בכל מקום. כנראה שפרוסס וריאיישנס פחות משפיעים עלינו. אה, בקיצור זה ממש אה, טוב לסקיו נמוך. הבעיה שזה המון המון המון, המון וויירים ולכן המון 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 פאוור ואוכל לנו בראוטינג ריזורס שלנו, אה, הדרייברים האלה צריכים להיות ענקיים, אה, זה פשוט אה, כמעט בלתי פיזבילי, אוקיי? אה, אז אפשר אה, לעשות את זה שהפיץ' בין הדברים האלה נהיה יותר גדול, אבל אז נהיה לנו יותר סקיור אה, ואז אה, זה לא, שווה, לא היה שווה. אוקיי, okay, אז זה כנראה לא פיזבילי לעסוק עם גדולים, אבל חברת DEC, Digital Equipment Corporation, היא, היו לה פרוצסורים בשם Alpha, שהדורות שלהם תמיד יכניסו כל מיני אינוביישנס, בטח בקלוקינג, אבל בכלל בתכנון מעבדים, הם היו גם אחת החברות המובילות במעבדים במשך שנות ה-70, 80, 90. עד שהם כנראה לא התקדמו בכיוון הנכון וכבר לא קיימים, נדמה לי ש-HP רכשו אותם. אז אני אראה איך הם כן הכניסו קלוג גרידס ובכמה דורות שלהם אני אראה מה, מה, איך עשו את זה. אז ב-21.064, שנקרא גם ה-EV4, ב-1992, הם הכניסו פה דרייבר אחד ענק באמצע, אוקיי? ובנו קלוג גריד ממנו והלאה. ויש המון תמונות יפות של איך, איך ה-sq של קלוקים, אפשר לראות את זה בתמונות דינמיות, יש אתרים שמראים סרטונים כאלה. אז פה דוגמה אחת זה הדרייבר שלנו, אוקיי? וככל שהגובה פה והצבע, הם מראים מה ה-sq אה, מאותו דרייבר, אז רואים שכל האזור הכחול הזה, אה, יש sq בעצם אפסי, כי זה ממש צמוד לדרייבר, אבל ככל שמתרחקים זה הולך ונהיה יותר אה, גרוע. הם הגיעו ל-240 פיקו-סקנד של סקיו, 1992 זה היה מאוד טוב, אוקיי? זה היה בטכנולוגיה 0.75 מיקרון. בדור הבא שלהם, ב-EV5, שיצא כמה שנים אחר כך, הם, הם הלכו על פרי-דריבר, שזה היה אותו סגנון של דרייבר אחד גדול באמצע, שהתחלק לשני דרייברים בצדדים, אוקיי? אפשר לראות את זה פה, פה זה שני הדרייברים בצדדים, אם הופכים את ה... לצד שלה, וגם אפשר לראות את זה היטב בתוך הציור פה, יש לנו 0 סקיו באזור של שני הדרייברים האלה וככל שמתרחקים יותר גדול, מה שכן המרחק המקסימלי לכל, לכל קלוק אלמנט הוא, הוא רבע מרחק בעצם בגישה הזאת, וזה אפשר, לה, אפשר לה, לחלק את ה- הסקיו בחצי ל-120 פיקו-סקנד. מה שכן, אם אתם מסתכלים על הגודל של הדרייברים האלה, הרי מה זה? זה באפרים ענקיים עם הרבה מאוד פינגרים. שימו לב, זה ועוד זה ועוד זה, יצא וויט, uh, יצא רוחב טרנזיסטור של 58, זה לא טעות, סנטימטר. Okay? זה משהו ענקי, שאוכל הספק, תבינו שזה צ'יפ גדול, כן? וחבל הזמן. Um, הדור הבא של, של ה-EV זה היה ev 6 ב-1998, um, פה זה כבר היה טכנולוגית 035 היו יותר טרנזיסטורים, אבל הם החליטו ללכת על uh, גישה אחרת קצת, ופה הם חילקו את זה לבעצם 16 דרייברים כאלה, בנו H3L uh, כל אחד מהדרייברים האלה, ועכשיו חילקו בעצם את הקלוק לאזורים של רבע צ'יפ. בצורה כזאת, ואפשר לראות איך יצא ה-skeew map אה, של הדבר הזה. ה-driver size ירד מ-58 סנטימטר ל-40 סנטימטר למרות שהכפילו את מספר הטרנזיסטורים אה, וגם הורידו את ה-skeew הטוטלי של הדבר הזה. אז זה, אה, כל הדברים האלה זה היה אבל קלוג-גרידס, זאת אומרת אה, כל אלה דחפו בסופו של דבר קלוג-גרידס, כאן הקלוג-גרידס היה לוקאלי על כל רבע כזה, כאן הקלוג-גרידס היה אה, על חצי צ'יפ כאן ה-Clocktry על כל הצ'יפ אם די אחד. חוץ מאלפות, לא הרבה עושים את ה-Clock Greedס האלה, היום כמעט ולא תמצאו את זה. מה שאינטל מצאו כדרך ביניים זה מה שנקרא clock spine, אז בגלל באמת הפאוור והראוטינג שלקחו ה-Clock Greedס לא, ב... לא משתמשים כבר כמעט בפרוץ הזה, אלא אם כן ממש אנחנו צריכים משהו עם QFC. אז לכן משתמשים בספיינס, מה זה אומר? בונים h3 שמגיע לדרייברים כאלה, כמו שראיתם קודם, הדרייברים האלה הם, הם, הם איזשהו קו אחיד גדול, שאפשר לצאת ממנו לטריז קטנים לוקאליים שמביאים לנו את, ה, את השעון. אוקיי, אז בפנטיום 4 אפשר לראות פה, זה היה ספיין 1, זה היה ספיין 2, זה היה ספיין 3. אוקיי? Okay, ובפנטיום 4, בגרסאות יותר מאוחרות שלו, אפילו השתמשו ביותר ויותר ספיינס, תראו כמה ספיינס עשו בפנטיום 4 כדי להביא סקיו טוב בדבר הזה. אז רק לסכם את זה, ראינו שלושה, שלוש גישות שונות לקלוק ואפשר לעשות כל מיני גם חיבורים ביניהם. והייבריד uh, ויש המון דוגמאות בספרות ובכל מיני אתרים שמדברים על זה, אז h3 זה באמת נותן לנו סקיו מאוד נמוך, uh, מעט מאוד ראוטינג ופאוור, uh, אבל uh, זה לא, זה בכלל לא פלקסיבילי uh, מבחינת הפלואופליים, זה פונה על זה שאנחנו uh, עם דיסטריבוציה uh, מאוד אחידה של הקלוקינג אלמנטס, אוקיי? גרידור <עירי> מש, הגרסה, הצד השני של המתרס, הסקיו הוא קטן מאוד, אבל uh, הקפסטנס הוא פשוט נוראי, um, ולכן הפאוור נהיה גרוע, um, ולכן זה כנראה לא פיזבילי היום, וספיין זה קצת יותר טוב, um, פשוט מביאים uh, טרי לספיינס כאלה, וכל ספיין הוא uh, עושה סקיו בלנסינג, בין האזורים שלו, אז זה, זה חוסך לנו power באופן יחסי לגרידס. אוקיי, כסתם כמה שיטות אחרות שהן עושות איזושהי היברדיזציה לזה, ונניח עם הספיים האלה, אולי יהיה לנו בעיות סקיו בין אזורים שונים, אז יש מה שנקרא Active SQ Management או D-SQing. ואפשר לראות בגרסה הבאה של האלפא, ב-EV7, עשו את הדבר הזה. אז בנו על כל מיני אזורים של הצ'יפ קלוג גרידס, שלא הת... לא תיאמו את הסקיו בין כל אחד ו... ואחד. זאת אומרת היה להם PLL מרכזי פה שיצר את השעון, והשעון חולק לכל גריד וגריד, ובכל אזור שמו מה שנקרא DLL, Delay Lug Loop, שזה משהו שמזהה את הסקיו בין... השעון המרכזי לבין האזור עצמו ומתקן את הסקיו מוסיף או מוריד דיליי בהתאם כדי להקטין את הסקיו בין האזורים האלה והדיליי לוקד לופ הזה זה אפשר לעשות, להוריד את הבעיה, רק לטפל בסקיו באזור מסויה במקום לנסות להתעסק בכל הצ'יפ בבת אחת. גם באיתניום הכניסו את הדבר הזה אז אתם רואים שיש פה PLL שהולך לכל מיני דיסקווינג אלמנטס, איזה שהם DLLים או משהו כזה, וכל אחד מהם נתן איזשהו גריד קטן אה, מקומי והצליחו להגיע לסקיו בלאנסינג אה, נדרש. אבל קיידנס אה, באו אלינו לפני כמה שנים, קנו איזשהו סטארט-אפ שהציג גישה אחרת לחלוטין. ובגלל uh, זה זרקתי את כל השאר הלפח, uh, זה נקרא Clock Concurrent Optimization, אני לא אומר שזאת הגישה הנכונה, אני פשוט אומר שזה מה שמופיע לנו בתוך הכלים שלנו uh, כיום, וזה מאוד מעניין, אז uh, שאלו את עצמם מה, מה המטרה המרכזית של Clock Tree Synthesis, ואם אתם מסתכלים אחורה, כל מה שניסו לעשות שם באלפות עם כל ה-Clock Grids והכל, זה היה להקטין את ה-Skew. אוקיי, okay, אבל בדרך מה קרה? שרפנו אספק, בזבזנו מקום, הגענו להי אינסרטן דילייז וכולי, כי יש כל מיני אלמנטים שהם שינו לנו את השעון וכולי. אבל האם באמת זה היה המטרה שלנו? המטרה שלנו הייתה להגיע לאפס Q, ואם אתם מסתכלים אחורה, כאילו למה אנחנו מנסים להגיע לאפס 0 ואני אגיד לכם כי זה לא כזה טריוויאלי ואנשים נוטים לשכוח את זה. הסיבה הייתה שבזמן הסינתזה אנחנו הנחנו שהקלוקטרי שלנו היה אידיאלי ורק אחרי קלוקטרי טרי סינתז, סינתסיס בעצם, אנחנו מכניסים את הפרופוגיישן של הקלוק האמיתי שהכניס לנו סקיו. סקיו יוצר לנו בעיות סטאפ והולד אבל בעיקר בעיות הולד שלא התעסקנו בהם לפני כן אז כמטרה שהסינתזה שלנו באמת שאנחנו נעמוד באותם טיימינג קונסטרנטס והכל, פשוט בוא נביא 0 סקיו ואז יהיה לנו את אותם טיימינג קונסטרנטס שהיו לפני כן. אבל אולי זה לא מה שצריך. ומה המטרות האמיתיות שלנו? יש לנו שתי מטרות אמיתיות ביותר בתוך ה-Clocktercentes. הראשון זה לעמוד ב-DRV קונסטרנטס, ב-Design Rule Violations. כלומר שיהיה לנו טרנזישנים טובים על הקלוק ו... וכדומה. והדבר השני שלנו, שאנחנו נעמוד בטיימינג. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אז לכן בואו נשתמש ב-Clock concurrent optimization במקום, ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז מה ש-Clock concurrent optimization אומר, זה קודם כל, בואו נבנה clock-trick. הכי פשוט בעולם, רק נתקן DRVs, כלומר, נתקן MaxFan Out. נתקן max capacitance, נתקן max transition, נביא אה, שעון לכל אחד ואחד מהאלמנטס בלי להסתכל עכשיו על הסקיו בכלל, אוקיי? נביא אותו כמה שיותר מהר. עכשיו בואו ניקח, נלביש על זה את הטיימינג timing שלנו, נבדוק איפה יש בעיות setup ונתקן אם יש איזה שהם violations. למה זה טוב, אוקיי? הסיבה היא שרוב הטיימינג פאס הם לוקאלים, בדרך כלל אנחנו לא מדברים בין פליפ-פלופ שנמצא פה במודול אחד לפליפ-פלופ במודול שני, בדרך כלל שני אלה מדברים אחד עם השני, ובמקרה כזה כנראה הם מקבלים את הקלוק מאותו קלוק דרייבר או מאותו אזור של השעון, ולכן אין בעיה ברגע שבנינו את הקלוק טרי שלנו לבנה, לתקן DRV, לא יהיו לנו בעיות סטאפ אפ מיוחדות. במספר המועט של הפאטס שלנו, שהם גלובליים, שעוברים בין מודול למודול, אז נתקן אותם, נסתכל על איך לתקן אותם הכי טוב. Okay. זה שאנחנו לא עושים סקיו בלנסינג, יש לנו אינסרטן דיליי יותר קטן, זה פחות פאוור, פחות ג'יטר, יש לנו uh, פחות קלוק באפרס, אוקיי? קלוק באפר צריכים פאוור, צריכים אריה, הפיק קרן שלנו זה משהו שאנחנו בדרך כלל לא מסתכלים עליו, אבל בדיזיין דיגיטלי, כשעולה השעון, <ה>... כל הפלופים מתגלים באותה נקודת זמן בעיקר אם יש לנו סקיו אפסי, זה צורך המון זרם וגם אחרי התיגול יש, אה, יש אה, התחלה של תיגול של כל הגייטים, זאת אומרת יש לנו נקודות מסוימות שבהם יש לנו פיק פאוור מאוד גבוה, עכשיו מה קורה אם אנחנו לא מתקנים סקיו אז לא כולם מתגלים באותו זמן ויש לנו איזשהו פיזור של הפיק פאוור, יש לנו פיזור של האיירדופ, המצב שלנו נהיה יותר טוב מבחינת אה, חלוקת הפאוור לצ'יפ ודבר אחרון שאנחנו יכולים להשתמש ב useful skew בצורה מאוד אגרסיבית, לבוא ולנסות לתקן setup באמצעות useful skew כי אנחנו לא מנסים בכלל לעמוד בתיקוני uh, skew אוקיי, okay, אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, זה בעצם הפרק האחרון שאני אדבר עליו היום, זה איך אנחנו בכלים שלנו, ב-Encounter או, או אינובוס, איך אנחנו עושים uh, סינתזה. אז קודם כל לפני שאנחנו מדברים על CTS, איפה אנחנו נמצאים? יש לנו design שהוא placed, לכן אנחנו יודעים את המיקום של כל הקלוקסינס, כלומר כל הרגיסטרים וכל ה של המאקרים השונים, וזה נורא חשוב כי זה נקודת מוצא, ואלא אם כן נגיד לכלי, הוא יתייחס לזה כמשהו גולדן ובכלל לא יזיז אותם ולא יחשוב על זה. הדברים האלה, לפעמים אנחנו מתעצבנים למה הוא לא הזיז את זה כי היה שם משהו טיפשי, אבל בעצם uh, garbage in garbage out, אנחנו באנו ואמרנו לו תקשיב בעצם ה-clock uh, elements האלה, ה האלה הם fixed אלא אם כן באחד מה האלה אנחנו אומרים לו שלא, אוקיי, uh, יש איזשהו נט uh, אידיאלי שהוא דוחף את כל החבר'ה האלה ואנחנו לא, לא התייחסנו אליו עד עכשיו, uh, יכול להיות שיש כל מיני דברים על הרשת שעון הזאת. אולי יש לנו מוקסים, או קלוק דיוויידרים, או קלוק גייטס, או כל מיני דברים כאלה, וצריך לחשוב על זה ולדבר על זה. ומה שאנחנו צריכים לעשות זה עכשיו לבפר את הקלוק נטים האלה, כדי לעמוד ב-DRV's, ואמרתי DRV כמה פעמים, Design World Vulation, זה השם שקיידנס לפחות נותנים ל-MAX פאנאאוט, MAX Capacitance, MAX Transition, MAX Length, יכול להיות שיש עוד כמה MAXים פה. אבל יש בדיקות שהן DRV, שאנחנו קובעים שלא יהיה נט בקלוק שיש לו פאנאוט מעל 25, אז לא יהיה, ברגע שיש 26, הוא יושים שם באפר ויחלק את הנט הזה לכמה חלקים וכדומה. אוקיי, ודבר שני, להגיע לקלוקינג גולדס. כתבתי פה מינימום סקיו, מינימום אינסרשן דיליי, וזה נכון עד כדי כמה, כי אפשר להריץ את האנג'ין שלנו. כדי כן לעשות מינימיזציה לסקיו, כלומר ב-Traditional approach, um, מה שיקרה ב-CC opt הוא בעצם לא יסתכל על הדבר הזה, הוא כן ינסה להקטין את insertion delay, אבל בעיקר ינסה לעמוד ב-constraints uh, של הסטטיק טיים נמאס. אוקיי, אז עכשיו יש כל מיני הגדרות וכל מיני מילים ש... Uh חלקם אמרתי במהלך השיעור אבל חלקם אה, תכירו פה לפעם הראשונה כי הם נדרשים כשאנחנו מגדירים איך אנחנו רוצים לבנות את הקלוקטי שלנו. אז נתחיל עם Sources and Sinks, אוקיי? Okay? Clock Source זה הפין שהקלוק יוצא ממנו, אוקיי? Okay? זה יכול להיות כל מיני דברים, זה יכול להיות פריימריים, כלומר, כלומר, פורט שנקרא קלוק או משהו דומה לזה שמשם נכנס הקלוק, זה יכול להיות יציאה מאיזשהו מקרו כמו PLL אוקיי, okay, אז זה ה-Clock Source שדוחף את ה-Clock שלנו, וזה יכול להיות איזשהו gate, למשל איזשהו clock ClockMux, שיש לנו איזשהו Clock Select, שבמקרה א' אני לוקח את ה-Clock הזה, במקרה ב' אני לוקח את ה-Clock הזה, אז ה-Source של ה-Clock הוא בעצם פה, מפה ה-Fan Out של כל הסינקס שלנו. ו clock sync, זה בעצם כל הפינים שמקבלים את הסיגנל, וזה יכול להיות ברור. שזה כל הרגיסטרים, הקלוק הקלוקפינס של הרגיסטרים, אבל זה יכול להיות גם הקלוק אינפוט של איי שונים, כמו sRAM, יש לו כניסת קלוק, וזה אפילו יכול להיות הפריימרי אאוטפוט של הצ'יפ, אם אני מכוות את השעון בצורת פיטור כזאת לחוצה. בטח אם אני מייצר את השעון ב-PLL ואני צריך לתת את זה לשאר הצרכנים, אם זה בדיזיין היררכי או לדחוף החוצה את השעון. אז זה דברים שיכולים להיות clock-synקס. Okay, אוקיי, כאן אני אדבר על הגדרה קיידנסית בלבד ל-CCO, זה נקרא clock-trees ו-sgugug. אז שימו לב, clock-tree, clock-tree זה משהו לוגי שמדבר על השורש של, של, של ה- circuit graph, אוקיי? Okay, אז הנקודה הזאתי זה המקור של ה- clock-tree שמגיע לכל הסינקים. האלה הוא נקרא בקיידנס cadence clock אני אומר משהו די מבלבל ומאוד קשה להבין בכלל את הדבר הזה זה נובע מכל מיני דברים שאני רק אגע בהם קצת מי שירצה להתעמק בזה מזמן okay? והחלוקה היא למשהו נוסף שנקרא skew group okay? אז יש clock tree ו-skew הם לא אותו דבר בגדול אין סיבה שהם לא אותו דבר כל הפלופים האלה שהם סינקים של הקלוקטרי הזה הם נמצאים באותו סקיו גרופ, ומה שזה אומר שאם אני מנסה לעשות סקיו בלנסינג אני אנסה לעשות סקיו בלנסינג בין כל ששת הפליפלופים האלה, ואם אני מנסה לעשות סיסיופ זה פשוט אומר שאם אני אנסה אנליזה ואסתכל על מה הסקיו יצא, אני אתייחס אליהם כמקשה אחת. אבל יש מלא מלא אופציות לכל מיני סיבות ומקרים ותגובות שאתם רוצים לעשות בדיזיין שלכם, ולכן החלוקה הזאת היא בין קלוג טרי וסקיו גרופ, והם לא בדיוק אותו דבר, כי אני יכול לבוא ולקחת ולסמן חלק מהפלופים שהם יהיו סקיו גרופ משלהם. אפשר לעשות מלא מלא דברים פה, אני אפילו לא יכול להתחיל לתאר לכם את הסיטואציות למה לעשות את זה, אבל למשל פלופ מסוים יכול להיות שייך לכמה סקיו גרופס, אני יכול להוציא את הפלופ הזה מה מהסקיו גרופ, יש כל מיני סיבות. למה לעשות את זה? שוב פעם, אני לא נכנס ללמה, נתנו את כל האופציות, אני רק אומר לכם, כשתיתקלו בשתי השמות האלה ובפקודות שצריך לייצר אותם, יש שני דברים, קלוקטרי וסקיוגרופ הם לא אותו דבר, בפשט של הדברים הם כן אותו דבר, זאת אומרת יש קלוקטרי, כל הפלופים שהם בדאון בדאון סרקט של הקלוקטרי הזה, הם שייכים לאותו לא סקיוגרופ, אבל אפשר להגדיר שזה לא ככה. ב-CCopt הפקודות הבסיסיות שאנחנו עושים את זה, זה Create cc-opt CCopt ClocTri, זה מייצר את ה- ClocTri הזה, אוקיי, אבל, ואפשר להגיד לו שיהיה אוטומטית, ייקח את כל אלה וייצור סקיו גרופ עם אותו שם, או שאפשר להגיד לו מינוס נוסקיו גרופ, ואז Create cc CCopt skew group נותנים לו את אותו source ואותו Sinks זה יכניס את כל הסינקים האלה לסקיו גרופ. ושימו לב, אני נתתי פה בדוגמה, לסקיו גרופ ולקרקטור את אותו שם כי מבחינתי אלא אם כן יש לי סיבה אחרת הם באמת אותו דבר. אוקיי? Okay? Uh, אני יכול אבל לא, לעשות דברים כמו modify סקיו גרופ ולהוסיף לסקיו גרופ מסוים עוד פלופים uh, נוספים שלא היו שם ואז הם יהיו בתוך הסקיו בלנסינג או בתוך הסקיו אנליסיס או כל מיני דברים כאלה. שוב פעם יש פה ספרים על גבי ספרים שמסבירים איך ולמה וכולי uh, אבל כנקודת ההתחלה רק שתבינו שיש את שתי ה... Uh, שני האנטיטיז האלה, Clock3 וסקיו גרופ, והם לא אותו דבר במאה אחוז. Okay. עכשיו סוגים של פינס שיש לנו, סטופ, גנור, אקסקלוד, תרו פינס וכולי, שתיתקלו בהם בכל דיבור על קלוקטרי סינטסיס, uh, אז סטופ פינס, בסדר? כל הקלוק סינקס הם בעצם סטופ פינס. מה זה סטופין? זה נקודה אליה אנחנו מכבטים את השעון. כל הדברים האלה הם מה שנקרא implicit סטופינס. לא היינו צריכים להגיד לכלי, תקשיבו, הנקודה הזאת והנקודה הזאת והנקודה הזאת הם סטופינס, ברור לו מאליו, כי הוא מצא, הוא קובע שכל הקלוקסינקס הם סטופינס, אוקיי? אבל יכול להיות שיש פה איזשהו אנד גייט, ואני רוצה שהוא יהיה סקיו בלנס לשער, או משהו כזה, אני יכול להגיד, תקשיבו, זה גם סטופין, אוקיי? מה שבטוח ש... עד לכל הסטופ-פינס, אני מתקן DRVs, כלומר אני עושה באפרינג ובונה טרי עד לכל הסטופ-פינס. אם אני רוצה להוסיף סטופ-פין חדש שהוא לא ברור מאליו, או שלאיזושהי סיבה הסתכלנו והכלי לא הבין שזה סטופ-פין, אני עושה set cc of property, sync type מינוס פין, השם של הפין, ואני אומר שהוא יהיה סטופ-פין. למשל פה קבעתי איזשהו inverter, שהכניסה של inverter יהיה סטופ-פין, עכשיו בגלל שבלף לא כתוב use clock או משהו בסגנון הזה, אז, uh, אז uh, הכלי לא חושב שהוא צריך להיות stop pin והוא לא היה uh, קובע שהוא stop pin. אבל אני יכול, נניח, לקחת את הנקודה הזאת פה ולהגיד שהsq-balancing יהיה אליו. ושמה ה-clock tree יפסיק את החלחול שלו ואלה כבר לא ייכנסו לכל. ignore pins, אוקיי? Okay? ignore pins are pins on the timing net that will not be considered a uh, sink in any skew group. אז זה איזשהו pin. שאני אגנור את, אני לא מתייחס אליו. דוגמאות. דוגמה זה, יש לי פה, אמרתי לכם, קלוק של איזושהי סיבה, החלטתי שהוא צריך להגיע לאאוטפוט של הצ'יפ. עכשיו, ברור שהאוטפוט של, לא ברור, אבל הגיוני, שהאוטפוט של הצ'יפ הוא לא צריך להיות סקיו-בלאנס לחבר'ה האלה, או שאני לא צריך להתייחס אליו, כי הוא לא מדבר עם מאוד פלופים פה, ואין פה הולד הטיימינג קונסטריינט, שקשורים בין... קלוק הזה שהוצאתי מהצ'יפ לחבר'ה אלה, אז אה, הכלי מחליט בכלל שהוא אגנור פין. אני יכול להפוך אותו לסטופ פין עם הפקודה הזאת, אבל בגדול הוא יילקח כאגנור פין. יכול להיות שיש מישהו אחר כאן, לא יודע, הפלופ הזה הוא פלופ מיוחד שאני לא רוצה להתייחס אליו, אני יכול להגיד שהוא אגנור פין. מה שכן, עדיין בונים קלוק טרי ומתקנים DRVs עד לכל ה-Ignore Pins גם כן. דוגמה טובה לגנור פין, נניח שהפלופ הזה זה פלופ בקלוק דיוויידר, שאני הולך לבנות קלוק שהוא אסינכרוני לחלוטין, אין לו קלוק פץ אה, באותו קלוק טרי, אה, שהוא יוצא מהמוצא של קלוק דיוויידר כזה, אז אני אשים על זה גנור פין, ואני אעשה אה, קריאייט קלוק טרי חדש על המוצא של הקלוק דיוויידר, ו, אה, ואז הוא לא ינסה לתקן את הסקיו או, או להתייחס בכלל לסקיו בין הנקודה הזאת לנקודות האלה, כי זה, זה פשוט ההתחלה של קלוק טרי אחר. ואיך אני עושה את זה עם אותה פקודה, set cco property sync type, נותן לו את השם של הפין, כמו שזה הפליפ-פלופ בכניסה לקלוק דיווידר, ואני קובע שהוא מייצוג e אוקיי, okay. דרך אגב הכלי אם אתם שמים ב-sdc eh, create generated clock הוא אמור להבין לבד שבאמת הכניסה ל לקלוק divider זה ignore pin ולשים את הקונסטרנט המתאים אוקיי, okay, exclude pins, האמת היא שקשה להבין למה זה, ואפילו נדמה לי שזה בסינופסיס אין להם את הדבר הזה, אבל יש פין נוסף שנקרא exclude pin, ששם אנחנו אפילו לא מתקנים DRV's עד לנקודה הזאת, כמו ignore pin רק שלא מתקנים DRV's, ודבר אחרון זה נקרא through pin, אוקיי? Okay, through pin זה איזשהו pin של שעון שיש לנו על ה... על הקלוקנט שאנחנו רוצים שהשעון יחלחל דרכו ולא ייקח אותו כסטופ פין, אז הדוגמה הקלאסית זה קלוק גייט, אוקיי? הכניסת שעון של קלוק גייט זה כן כניסה של שעון, אבל אנחנו בעצם רוצים שהשעון יחלחל דרכו. אז שוב פעם, הכלי אמור להבין שזה implicit through pin ולהגדיר אותו ככזה, אבל אם לא, או אם אתם בונים קלוק גייט משלכם בצורה מיוחדת, אז אתם צריכים להגיד לו set cc cco property, sync type. Okay. Um, אז זה סוג נוסף של פין והסוג האחרון בעצם נקרא ב-cadence insertion delay PIN, um, יש מקרים כאלה שיש לנו איזושהי um, נקודה מסוימת על השעון שאנחנו רוצים שהקלוק יגיע לשם יותר מוקדם או יותר מאוחר משאר ה-regיסטר, uh, כדוגמה uh, למשל, okay? אנחנו רוצים לעשות סקיו בלאנסינג uh, בדיזיין הזה הבלוק הזה הוא בלוק סגור, או שהוא בלוק היררכי סגור, או שאולי הוא איזשהו s או משהו כזה, יש פה insertion delay פנימי שבגודל x לבלוק הזה, אז מה שאנחנו צריכים להגיד, תשמע, אנחנו לא רוצים לעשות skee-balancing לנקודה הזאת, אלא אנחנו רוצים לעשות skee-balancing לנקודה הזאת מינוס x, ולכן אנחנו נותנים לו uh, uh, הגדרה של set cco property insertion delay, הגודל של x הזה, במקרה הזה 150 פיקו סקנד, לנקודה הזאת. אז אנחנו יודעים שהממורי הזה יש לו insertion delay פנימי של 150 פיקו סקנד, אנחנו יכולים לתת את ההגדרה הזאת. לפינים האלה בסינופסיס קוראים float pin, אם אתם נדחלים בשם הזה. אז זה לעשות דיסקווינג או לפני או אחרי לפין מסוים. אז זה סוגי הפינים שיש לנו, יש פה טבלה שמסכמת את הדברים האלה ב-CCOp, cadence ואתם מוזמנים להשתמש בזה להתייחסות אם אתם באים ובונים clock-tree מסובך. לרוב הדברים דיפולטית, אימפליסטלי implicitly, <implicyicallyically> הכלי מבין מה הוא צריך לעשות ועושה את זה. Okay, הנושא הבא בעצם זה routing. Okay? clock-nets, כפי שדיברנו, הזכרנו בהתחלה, בגלל סיגנל אינטגריטי הם מאוד מאוד חשובים, הם בעצם הנט הכי חשוב שיש לנו בתוך הדיזיין מבחינת סיגנל אינטגריטי. גליץ' על clock-nets יגרום לקלוק אג' נוסף וישבור את הצ'יפ שלנו. ולא סופן. אבל גם slow transitions לא טובים ו-fast transitions לא טובים. slow transitions זה אומר שה-set-up hold times של הרגיסטרים לא טובים, זה אומר שהוא פגיע לרעש וכדומה, ו-fast uh, transitions זה אומר שהוא אגרסור חזק ויכול לפגוע בנטים uh, של יד. ולכן, מה אנחנו עושים? קודם כל, אנחנו נותנים ל uh, clock tree uh, התייחסות מיוחדת, אנחנו עושים לו pre route אנחנו עושים את הראוטינג של clocknet לפני הראוט הכללי, בעצם בזמן ה-CTS, אלא אם כן יש סיבה לא לעשות את זה, אנחנו עושים את הראוט כבר, ה-detailed ראוט של הקלוקטרי. נותנים לא לבחור את הראוטינג טראקס משלו ולדאוג שאנחנו קודם כל מורידים את הקלוקטרי, עושים לזה פיקסט ולא נוגעים בנטים האלה. דבר שני, אנחנו בדרך כלל משתמשים במטאלים גבוהים יותר ורחבים יותר בשביל הקלוק ראוטינג, כי יש להם פחות רזיסטנס וגם יש להם פחות... הפסטנס למצע, אוקיי? דבר שלישי שאנחנו עושים, אנחנו שמים שילדים. פה אתם eh, רואים קרוס eh, סקשן של eh, כזה נט שנקרא קלוק, שהולך פה לתוך המסך, eh, ומעלה eh, ומהצד שלו שמנו נט שנקרא VDD, eh, נט של VDD, ומהצד שמאל ומלמטה שמנו נט eh, גראון, וכל אלה, מה הם עשו? Eh, הקלוק בעצם. הוא מוגן בעצם מפני כל סיגנל שנמצא מסביב, גם שהם לא יגרמו לנוייז אליו וגם שהוא לא יגרום לנוייז אליהם. אוקיי, okay? מה הבעיה פה? בעצם ה-cross coupling קפ... הוא מאוד מאוד גדול בין הקלוק לבין כל ארבעת הנטים האלה. וזה לא טוב, כי זה מוסיף לנו קלוק power ו לשעון, אז בדרך כלל אנחנו שמים את הדברים האלה רק בדאבל ספייסים. אוקיי, okay? אבל... כדאי לשים שילדינג, השאלה כמה זה עולה לנו שוב בראוטינג routing זה מעלה לנו את הכיבול של שעון, אז צריך לחשוב על איך וכמה לעשות את זה, אבל זה מאוד חשוב לשמוע על השעון, לפחות לטראנקים של השעון, לנטים הגלובליים הראשונים שלו, חייבים לעשות שילדינג, אולי לא לסופים שמגיעים לפליפלופים, אבל הראשונים כן. אוקיי, וכמשהו כזה אחרון אפשר לשים דיקאפים ליד ה-clock buffers. דיקאפ זה תא שיש לו מוסקאפ בפנים והוא מוסיף עוד קיבול בין VDD לגראונד, זה יכול להיות ספק לוקאלי של השעון לוודא שהסיגנל של ה-VDD הוא נשמר יותר נקי וככה למנוע יותר ג'יטר בגלל ה איירדופים ו-DI ל-DT. אוקיי, okay, um, איך אנחנו עושים שילדינג בתכלס, כי זה לא כזה טריוויאלי בכלים ב-CCO. Okay, אז קודם כל יש מושג שלא דיברנו עליו, הוא נקרא Non-Default Routing Rule NDR, ככה קוראים לזה בכלים של קדנס. Okay, אז צריך להגדיר Non-Default Routing Rule, זה בעצם להוסיף איזשהו DRC. Okay, אז עושים Add NDR, נותנים לו שם, למשל synthesis, double width, double spacing ספייסינג. Okay, אנחנו אומרים... במטר 1, 1 עד מטר 4 שים 0.2 מיקרון, במטר 5, 5 עד מטר 6 שים 0.4 מיקרון וכולי. width uh, זה ה-width המינימלי, <laughs> אז בעצם <laughs> דרסנו את הגדרת ה-DRC שבאה מה-left file mm -hmm. עבור <laughs> נטים שנגדיר שיש להם non-default routing rule כזה. דבר שני, אנחנו צריכים בשביל clock tree synthesis להשתמש, uh, אחרת, create route type מינוס names נותנים איזשהו שם כמו CTS טראנק, איזה נון דיפלט רול, נון דיפלט רול לזה אנחנו מוסיפים לו, ואנחנו יכולים להגיד top preferred layer, באיזה layer אנחנו רוצים להשתמש, בין M7 ל-M6, החלטנו שאנחנו רוצים לכוות אותו, ואנחנו רוצים שילדינג ב-VSS, ומלמטה לשים מטאל 6, אז זה כנראה שם שילדינג בשני הצדדים של VSS, ו... או משהו בסגנון הזה, צריך לקרוא בדיוק במאניאל מה זה עושה. Okay, ודבר אחרון שאנחנו עושים עבור נטים שנקראים טראנקס, uh, set cc of property מינוס נט טייפ טראנק, יש טראנק, יש ליף ויש נראה לי גלובל או משהו בסגנון הזה, ראוט uh, טייפ cts טראנק, זה לוקח את הראוט טייפ הזה, אז uh, שוב פעם, um, היינו צריכים להגדיר משהו היררכי, זה לא מה שאתם צריכים לזכור, אבל uh, כשתרצו להשתמש בזה uh, אתם צריכים לחפש איך לעשות את החיוודים האלה נכון. טוב. Um, כי כמעין סיכום לכל הסיפור הזה, כשאנחנו באים לבנות קלוק uh, טרי, אנחנו צריכים לעשות לו אנליזה מאוד כבדה, להסתכל מה קורה בקלוק שלנו, להבין אותו ובהתאם לזה לכתוב את כל הקובץ קונפיגורציה הזאת, שהיא מגדירה לנו דברים כמו uh, non-default tools האלה שראינו לפני רגע, או, uh, או כל מיני דברים כאלה שאנחנו משתמשים ב, uh, בסלים מיוחדים שיש להם איזון בין ה-T-Rise ל-T-Fall. בשביל הראוטינג. אז מה, מה חלק מהדברים לפחות? אז קודם כל צריך למצוא מה המקור של הקלוק, מה השורש, הקלוק רות, אוקיי? Okay. מה הם הסינקים של הקלוק, ואם יש אקספשיינים, כל מיני גנור פינס, או תרו פינס, או אינסטושן דיליי פינס, או כל מיני כאלה. אנחנו צריכים לראות אם יש כל מיני uh, תאים על השעון כבר מהסינתזה, כאילו מה rtl uh, יש לנו קלוק גייטס, יש לנו קלוק מוקסס, כל מיני דברים כאלה, כדאי שנכיר אותם היטב ונדאג איפה הם יושבים בתוך הדיזיין שלנו. Okay. צריך לראות אם ה-clog-try converges, אם יש שם כמה קלוקים יכול להיות שבגלל uh, setting כזה או אחר של מוקס, שני קלוקים יגיעו בסופו של דבר לאותו פליפ אה, פלופ, זה נקרא convergent clock או אה, overlapping clock אה, וחייבים שכל מיני אה, דברים כמו Uh, set case analysis יטפלו בדברים האלה uh, כדי שלא יהיה לנו בעיה של מולטי דריבר. אוקיי? Okay. Uh, יכול להיות שיש כמה קלוקים שיש להם איזשהו timing relationship אחד עם השני, למשל איזשהו קלוק ו קלוק שלו, ואז צריך לראות שיש איזשהו סקיו בלנסינג uh, ביניהם, אולי יש קלוק שאנחנו רוצים שהוא יהיה קצת יותר מוקדם מהשני או כולי, או שהקלוקים הם אסינכרונים לחלוטין. Uh, מה של ה של ה-DRV? חייבים לחשוב על זה ולקבוע מה ה-Maxxion Time, Transition Time, Capacity, אולי Length, אולי Maximum Buffering Levels, uh, Maximum Sושן Delay, כל הדברים האלה אפשר לנסות לקבוע. איזה Library Sells משתמשים uh, כדי לממש את ה-Clock Tree, אז כמו שאמרתי לכם, יש uh, Baffרים ו-Inverter מיוחדים ל-Clock Tree, סינתסיס, יש מן הסתם Integrated Club Gates, ויש גם כל מיני Endים וMUCsים וכולי. Uh, ומה routing constraint? נון דפולט ראוטינג רולס ושילדינג ואיזה מטה ליירס וכדומה. אז כל זה צריך להכיר, לקבוע, להכניס פקודות אה, לתוך אה, איזשהו כובד קונפיגורציה או לתוך הסקריפט הראשי שלכם, שיקבעו את הדברים האלה ורק אז לצאת לקופטריסטיסס. מה עם אופטימיזציות? איזה דברים יכולים, יכול הכלי לעשות תוך כדי שהוא בונה? אה, לא דברים יותר מדי מורכבים, אבל אה, בואו נראה מה השקף הזה טומן, אז יש לנו פה איזשהו... Clock tree, יש פה איזשהו buffer שדוחף כמה buffרים ואיזשהו end gate וכל אחד מהם יש לו funout מסוים זה המצב המקורי אז uh, אנחנו יכולים לבוא ולשנות את הגודל של buffer כדי לתקן את ה-sq או את ה-drv's וכדומה אוקיי okay? אנחנו יכולים לתקן גם את הגודל של gate לא רק של buffer אנחנו יכולים גם להכניס דיליים uh, על ידי uh, סתם בשביל שה... ה קלוקטרי יגיע לפלופים האלה יותר מאוחר כדי להכניס use for skew או כדי לתקן בעיות הולד וכדומה. אוקיי, okay. אנחנו יכולים להזיז את הבאפר הזה או את הגייט הזה כדי uh, לשפר שוב פעם או את ה-DRVs או לתקן בעיות הולד וסטאפ וכדומה. ודבר uh, אחרון שהזכרנו כבר, אפשר לעשות use for skew, בסדר? אם אנחנו נדחה את השעון שמגיע לפה אנחנו יכולים להגיע לדיזיין שבמקרה הזה יעמוד בעשרה 10 ננו-סקנד במקום שהוא היה צריך לפני כן לעמוד ב-12 ננו-סקנד, אחר כך זה שעשו לנו use for נקודה, אחת הנקודות האחרונות שלנו זה משהו שקורה עם האינטרפייס טיימינג אחרי CTS. אוקיי, לפני ה-CTS הקלוק שלנו אידיאלי ואנחנו הגדרנו set input delay, זה היה אמור להיות set output delay, סליחה על הטעות כאן. וזה הגדיר לנו בעצם כמה זמן היה לנו אה, בתוך האנן אנלוגי הזה וכמה זמן היה לנו בתוך האנן אנלוגי הזה. זה היה input delay אה, וזה היה output delay. מה שכן, אחרי שבנינו את ה clock tree, אז הוספנו פה איזה שהם אה, insertion delay בעצם עד שהגענו ל-flop הזה, אבל ייחסנו אה, בעצם את ה-input delay שלנו ל clock בנקודה הזאת, ולכאן ה-insertion delay הוא 0. מה זה אומר? שהכנסנו useful skew ונתנו יותר זמן בעצם לטיימינג פאט הזה, שזה לא היה אמיתי ואולי לא הלחצנו מספיק את הענן הזה. מצד שני, היה לנו פה delay עד לפלופ הזה שהוא מדבר עם החוצה. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אכלנו מהזמן שיש בתוך הענן הלוגי הזה, ברג טו אוט שזה גם... אולי היה מיותר, גרמנו לו לעבוד יותר מדי קשה על הפת הזה, להראות לנו כל מיני לא ואמיתי. ולכן כפתרון, וזה קורה לשמחתנו לפחות ב-CC באופן אוטומטי, שאחרי CTS הכלי מכניס באופן מלאכותי את ה-Average Insertion Delay של הקלוק הווירטואלי שמגיע לשתי הנקודות האלה. אוקיי? Okay, כמה נקודות למחשבה, למחקר עתידי, למחשבה קצת מחוץ לקופסה, ואיך אנחנו יכולים ל ל לשפר את הבעיות של ה-Clock Distribution. אחד, זה להשתמש בלאצ'ים, אוקיי? לאצ'ים הם לא עובדים על-קלוק-אדג' אלא על-קלוק-לבל, uh, וזה משנה לנו מאוד את ה... את כללי המשחק, אוקיי? Okay? זה מוריד לנו את ה... Uh, את ה... את האימפקט של ה clock uncertainty, של הג'יטר, אבל זה מסבך לנו את ה-Tימing Analysis, לא דיברתי איתכם על זה בכלל, זה נקרא Time Borrowing, יש Static-Tימing Analysis שהוא מיועד לזה שעושים עם לצ'ים, אבל בגדול כשלצ' פתוח אני יכול להשתמש בזמן של ה-Tימing Path לפני בשביל או אחרי, כאילו אני יכול בעצם לחבר פה איזשהו זוג של master-slave latches לתוך טיימינג פתח אחד שלם, זה נקרא time-boring. הם לא משתמשים בזה יותר מדי, uh, זה מסבך לנו את החיים מאוד, אבל uh, בהחלט השתמשו בזה בכל מיני פרוססורים מאוד היינד. אוקיי? Okay. Uh, make logical partitioning, match physical partitioning, אוקיי? Okay, אז uh, יש פה עניינים שבדרך כלל אנחנו לוקחים את ה... את ה-RTL שלנו ואנחנו עושים לו Ungroup שהכל יהיה flat, שלא יהיה הבדל בין מודולים שונים כדי שאפשר לעשות אופטימיזציות ביניהם, אבל uh, מה שזה אומר שיכול להיות הרבה יותר paths שעוברים בין מודול למודול uh, וכל מיני כאלה, אם אנחנו שומרים על המודולים שלנו יותר uh, היררכיים זה, לא, זה uh, מקשה עלינו באופטימיזציה ביניהם, אבל זה uh, מקל עלינו בכל העניין של ה-Cog Distribution. דבר ששלישי הוא, אה, זה איזושהי גישה אה, מאוד מעניינת אה, שאפשר להסתכל עליו ולקרוא הרבה מאמרים, נקרא GALS, Global אה, Asynchronous, Locally Synchronous, GALS, G-A-L-S. יש פה איזושהי דוגמה של זה, אה, מה שעושים, אה, אנחנו עושים דיזיין סינכרוני מקומי, אבל בין אזורים שונים אנחנו, זה אסינכרוני לחלוטין. ויש להם ממשקים אסינכרונים ביניהם, שעושים איזה שהם הנשקים לראות מתי כל אחד סיים את הפעולה כדי להמשיך הלאה. אוקיי? Okay. Uh, זה די מסובך, uh, אבל זה גישה לפחות מחקרית מאוד פופולרית. אוקיי? Okay. והדבר האחרון, שזה עוד גישה מחקרית מאוד פופולרית וגם כן פחות בשימוש. רחב, זה נקרא ה-Design הסינכרוני, שבכלל אנחנו לא משתמשים ברגיסטרים, אלא Asynchronous Registers, זה משהו שמחכה עד שאני מסיים את הפעולה, ואז שולח את זה הלאה, מחכה עד שאני מסיים את הפעולה, שולח את זה הלאה וכולי. יש הרבה גישות, המון מחקר על זה, אבל שוב פעם, אין הרבה מאוד דיזיינים גדולים שמשתמשים בלוגיקה הסינכרונית מדע. אז זה הכל לשיעור הזה, והשיעור הדבר האחרון שיש לנו לדבר בעצם זה על הערכות. תודה רבה.